בואו תראו איך אפשר ללמוד להתיז רחפנים בקלות ובלי למכור כליה. לא כל הרחפן צריך לעלות אלפי שקלים. אז ככה נראה השרת של הרחפן. יש לו שני סטיקים שבהם נשתמש. הסטיק השמאלי משמש אותנו כדי לקבוע את הגובה של הרחפן ואת הכיוון שלו. בעצם אם נעלה אותו למעלה, הרחפן יעלה למעלה. אם נוריד אותו למטה, הרחפן יראה למטה. נסובב אותו שמאלה, הרחפן יסתובב שמאלה. ניקח אותו ימינה, הרחפן יסתובב ימינה. ממש פשוט. והסטיק הימני משמש אותנו לתנועה של הרחפן. ניקח אותו ימינה והרחפן יזוז ימינה. ניקח אותו אחורה, הרחפן יזוז אחורה. הכי אינטואיטיבי בעולם. ועכשיו כל מה שנשאר זה פשוט להטיס. תרימו את הרחפן באוויר, תשחקו עם הסטיקים, תראו איך זה עובד, ותנסו בעצמכם. הכי קל. ואם אתם נתקעים בקירות או כל דבר אחר או מכשולים, הכל טוב. הרחפן הזה עמיד, הוא מיועד בדיוק בשביל זה. אתם יכולים לתת גם לילדים לנסות. אין שום בעיה, הוא יכול להתרסק מלא פעמים, ושלי עדיין שורד. בנוסף יש לו גם מצלמה ויכולת להתחבר לטלפון. אמנם האיכות לא כל כך משהו, אבל זה עדיין די מגניב. אז מי שרוצה, תכתבו בתגובות רחפן ונשלח לכם קישור. הוא סופר זול וממש כיפי.